מודיפיירים. מה זה מודיפייר? בעצם מודיפייר זה פעולה אוטומטית שקורית על המודל שלנו, שנועדה בתכלס לחסוך לנו הרבה זמן. אם אנחנו לצורך העניין מדברים על array, אז array מה שהוא עושה הוא משכפל לנו את האובייקט הרבה פעמים. אני יכול לשכפל גם 200 פעם, אם אני רוצה 200, ויש לי פה את הדבר הזה. עכשיו שימו לב שמודיפיירים נשארים כאן. מה זה אומר? זה אומר שאפשר לשנות אותם. אוקיי? לאורך הזמן, אוקיי? עד שאני לא עושה להם apply, הם בעצם non-destructive, מה שנקרא. ועוד דבר שאפשר לעשות, זה לשים modifier על modifier. אם עכשיו לדבר הזה, אני שם עכשיו בבל, אז שימו לב שהוא עושה לכולם את הבבל הזה, אתם רואים? אז לכולם הוא עושה את הפעולה. ושוב, אותו דבר אני יכול לשנות, וזה non-destructive, זאת אומרת, זה נשאר לי, עד שאני לא עושה apply, זה נשאר. חפצימו לב שלמודיפיירים כרגע יש סדר. עכשיו שמתי את הבבל ראשון ואת הרי שני, אבל תיאורטית הסדר הזה כרגע הוא לא כל כך משנה. אתם רואים, אם אני מעביר אחד ממקום למקום השני, לא קורה שום דבר. במקרים אחרים כן יקרה משהו, לכן שימו לב למיקום של המודיפיירים שלכם תוך הפרויקט. אוקיי, שימו לב שלכל מודיפייר בעצם יש לנו כאן, האם אני רואה אותו ברנדר כשאני לוחץ F12? האם אני אראה אותו ואני בעצם מייצא את הסצנה הזאת? האם אני אראה אותו? אוקיי, האם אני אראה אותו ב-real time? זאת אומרת, אם עכשיו אני מבטל את זה, אני לא אראה את הפעולה שנקראת בבל, אני לא אראה אותה ב-real time, אלא רק ברנדר. והאם אני רואה אותו ב-edit mode? אני כרגע נמצא ב-edit mode, לכן אם אני אבטל את זה, אני לא אראה. בכל מקרה, אני לא רואה את זה. אני לא רואה את זה גם ככה ב-real time, אז אני לא אראה את זה. אבל כנ"ל לגבי ה-array, אני יכול לא לראות אותו ברנדר, לא לראות אותו ב-real time, או לא לראות אותו ב-edit mode. עכשיו, אם אני יוצא מ-edit mode ונכנס ל-object mode, אז זה לא ישפיע, כי זה רק ב-edit mode, אבל real time כן ישפיע. אוקיי, אז שימו לב לכפתורים האלה. זהו. אז זה בקטנה לגבי מודיפיירים. בהמשך אנחנו נדבר על כמה מודיפיירים ספציפיים.